רק שלושה שבועות היה שרון אביטן אצל סוגרת הטבלה מכבי יפו, הוא החליט שזה מספיק לו היום, הוא כבר במכבי פתח תקווה. פתח תקווה, בכחול הייתה קצת יותר טובה בתחילת המחצית הראשונה, כדור של ברנסי, ואירון מליקה עודף, מליקה גם נפגע במהלך העדיפה הזאת. רק 100 צופים הגיעו למשחק הזה, אלה שלא הגיעו לא הפסידו הרבה. הנה ההתקפה הראשונה של צפרירים חולון, בדקה 27 דיוגי דרסליה מנער מעליו את לושק, יכול להיות שהייתה פה עבירה, את מגמדוב הוא עובר כמו רוח, ומולו עד כהן הוא קובע 1-0 לצפרירים חולון. דרסליה רק 3 שבועות בצפרירים חולון, כבר כובש את שערו השני, הנה הניעור הזה של לושק, אבל השופט עמית קליין הורה שאין פה עבירה, דרסליה ממשיך בדהירה הזאת, עובר את מגמדוב כאילו בכלל לא היה, תומר בן יוסף מחליק. דרסליה מול אוהד כהן, 1-0 לצפרירים, חולון. מאז השער צפרירים מסתגרת, כמעט לא עוברת את מחצית המגרש. ביציאה אנחנו רואים את המאמן יהושע פייגנבום, אולי בודק אפשרויות עבודה. במחצית השנייה נמשך הלחץ הכבד של מכבי פתח תקווה, כדור אצל פטרוסיאן, אז לקבל אותו חזרה, וירון מליקה עודף לקרן. פטרוסיאן מהיותר טובים בפתח תקווה. אנחנו עכשיו בדקה 62, עידן טל לכפיר פרטיאלי, פרטיאלי מגביע את הכדור, פטרוסיאן מהאוויר ושרון אביטן, תראו מה הוא עושה, 1-1. שער בחורה, פתיחה מצוינת לשרון אביטן במכבי פתח תקווה, שער ראשון שלו העונה, 1-1. ייתכן והיה כאן נבדל, קצת קשה לקבוע מהזווית הזאת, אבל זה לא גורע במאומה מהמהלך היפה הזה ומהשער היפה הזה של שרון אביטן, 1-1. אכן בחורה מוצלחת לשרון אביטן, פתח תקווה ממשיכה במומנטום, רוצה לנסות לכבוש עוד שער, צפרים כאמור, לא עוברת את החצי, שוב שרון אביטן, הפעם כדור לירוסלב לושק, תראו מה לושק עושה עם הרבה הרבה נחישות, חודר לרחבה, מצליח איכשהו להעביר את הכדור לפטרוסיאן, אי הבנה בין מליקה למגינים, ופטרוסיאן בועט רק למשקוף, וחולון נחלצת מזה, עדיין 1-1, הנה הנחישות של לושק, והטעות ואי הבנה בין מליקה לבין המגינים שלו, כדור מגיע לפטרוסיאן מול שער ריק, אבל במצב די קשה למשקוף, וגם היושב ראש אבי לוזון לא מבין איך חמקו לו מהידיים שתי נקודות ליגה יקרות. חבל שלא הוסיף השופט עוד 12 דקות עד שיהיה החטא ועונשו, שקבוצה שעושה בונקר ומבזבזת זמן, שתקבל את הגול ותלך לבכות.